מחלק ימינה, מוסר החוצה למסגד, מדויק. עכשיו אין כבר שחקנו מהיר לצנחנים על ההגנה, במיוחד על הגנת האחד על אחד, שמרגיש שלו בידודים, הוא שחקנים של נהריה מגיעים, יותר מדי למחתים חופשי. נחזור יותר על השלושה משפטים למסגד. ליבון דרכפה, שש שניות בין השעונים, עכשיו מסגב, לא מהסס, ויודע למה ניב מסגב. שלושה, מסגב, יעשה את החדירה ואת הנקודות. ראית את ה...
בסוף מצליח לעבור את נבון, יופי של מהלך של מפסגת. נקודות